זה קרה בקיץ 2009, בפסטיבל אוזורה שבהונגריה. בדרכי מהרחבה הראשית המסיבית אל אזור הקמפינג, חלפתי על פני מה שבדיעבד הסתבר כאואזיס של הפסטיבל, ואחד המקומות המושלמים על האדמות. במת האמביינט והאלטרנטיב. או כפי שהיא מכונה היום, הדום. נמשכתי פנימה אל הרחבה, ממוגנת על ידי מוזיקה שמימית, אליה טרם זכיתי להיחשף. ושם, בעוד גופי נסחף, עם גלי הצלילים לכדי תנועה חדשה המוכתבת על ידי הבאס האפי, נפקחו עיניי למה שהיה עבורי כלא פחות מ-Revelation. עיניי דמעו באותם רגעים קסומים, וליבי גילה מחדש מהו אושר. הוא גילה גם שלאהבה ישנו פסקול. בעודי מוקף בפנים מחויכות של אנשים מכל קצוות תבל, עיניי פגשו, ולא אחת, במבטם הנרגש של רבים מחבריי ומכריי מישראל. בעודנו רוקדים זה לצד זה, ידענו שגילינו כאן משהו שהיה חדש לנו לחלוטין. סוד קסום שזכינו לחלוק בינינו, ואליו נרצה לחשוף את כל שאר חברינו שבארץ. באותם ימים, באופן טבעי, רבים הסכימו שאכן זוהי חוויה מדהימה, אך זה בחיים לא יעבוד בישראל. אין לכך מספיק קהל, הרוב לא הבינו. עם זאת, מספר מצומצם יחסית של מטורללים, אחזו בתקווה והעזו להמשיך ולחלום. הפלא האמיתי עתיד היה לבוא בהמשך, דווקא בארצנו. משנת 2011, הסגנונות האלטרנטיביים, וביניהם הדאון טמפו והפסייבנט, התחילו לקבל יותר ויותר במה, כאשר הפקות שונות התחילו להזמין לארץ אומנים נהדרים והרכבים עולמיים המייצגים את אותם הסגנונות. כך לאט, בעדינות ובסובלנות האופיינית לו, הפסייבנט התחיל להרים את ראשו בסצנה הישראלית. כעת, בשנת 2016, בסופה שקרוב, תהיה זו שעתה של אבן דרך נוספת, כאשר אחד האומנים הענקיים והמשפיעים ביותר, אחד השמות המרכזיים במוזיקה האלקטרונית כיום ובכלל, סולרפילד, ינחת לראשונה בישראל. יחד עם עוד ארבעה חלוצי פסייבנט, אסדנה, מיקטק, כרונוס וזירוקאט. חמישה אקטים מחול ואחד מישראל. כל אלו ימלאו ליינאפ אחד במה שהולך להפוך למסיבה הראשונה בישראל שרוב רובה הולכת להיות מוקדשת למוזיקת הפסייבנט האלטרנטיבית והסוחפת תחת כיפת השמיים. עקב לידתו הספונטנית כל כך של האירוע, הוא מתוכנן להיות קטן ואינטימי ויאגד כמות מצומצמת של חברים שמבינים את משמעות הדבר. לא מדובר כאן בעוד מסיבה, אלא באירוע בוטיק, קונצרט, חוויה מוזיקלית סוחפת, מרגשת ועוצמתית, שאחריה שום דבר כבר לא יהיה כפי שהיה. חברים יקרים, תשתפו את זה הלאה, תעבירו את המידע, תודה, ואנחנו נתראה ברחבה.